תודה שבאתם. יום שישי בבוקר, זה לא מובן למעלה, ואני בטוח שהיה לכם דברים יותר טובים לעשות היום בבוקר, אבל לדעתי בחרתם, נכון, עשו פה אירוע מדהים. אז תודה על ההזדמנות. קוראים לי אייל בלום, אני סמנכ"ל פיתוח עסקי בחברת רייז. החברה הוקמה לפני כ-8 שנים, שזה המון זמן בתעשייה שלנו, ומה שאנחנו עושים זאת מערכת הפעלה שמנהלת רשתות טעינת רכבים חשמליים ברחבי העולם. אנחנו Software as a Service, הפתרון הוא פתרון שיושב בענן, אנחנו לא מוכרים חומרה, ואנחנו קומפיטבילים עם המתנים שפרוסים ברחבי העולם. החברה פועלת ב-18 מדינות, אנחנו נחשבים לאחד השחקנים הטובים היום בעולם, והטובים בעולם. אז אני רוצה לתת פה איזושהי פרספקטיבה שמתייחסת גם לחבר'ה שהגיעו לכאן ובוחנים את השלבים הבאים בקריירה שלהם. אני אשלב ואני אשתף אתכם במסע שעשינו ואנסה לעשות את התיאור הזה כמה שיותר מעניין, ואולי גם להשאיר אתכם טיפה חומר למחשבה בסוף הסשן הזה. אז כשאנחנו מגיעים בבוקר, או יותר נכון קמים בבוקר, אנחנו רוצים להיות מעורבים במשהו שנוכל להשפיע בו. היינו מאוד רוצים לעשות את העולם טוב יותר. תרופה לקורונה עוד לא מצאנו, אבל יש דברים אחרים שאפשר לעשות כדי לשפר אותו. אנחנו רוצים לשנות, להיות חלק ממהפכות גדולות, ותכף נראה שאנחנו חלק משתי מהפכות מאוד גדולות. אנחנו רוצים להשפיע על הדורות הבאים, ואנחנו בעיקר רוצים שיהיה לנו מעניין. זאת השדרה החמישית של מנהטן ב-1900. אנחנו רואים שכלי הרכב העיקרי הוא סוסים ועגלות, נכון מאוד. רק 13 שנה אחרי, אני מדגיש, 13 שנה אחרי, יש כאן סוס. זאת נקראת מהפכה, מהפכת המוביליטי. מיותר לציין שהיום אנחנו כבר נמצאים בעולמות האלה. אבל המהפכת המוביליטי מתלווה מהפכה נוספת, גדולה אפילו יותר. הדלק היה מים ואבוס. עם הזמן הפך להיות דלק, סולר. אבל היום, אתגר האנרגיה, אתגר ניהול האנרגיה, הפך להיות אתגר עולמי, גלובלי, והצורך והמצוקה שתיכנסנה המדינות אליו, ככל שתשתיות הטעינה בעולם תגדלנה, יהיה צורך ומצוקה הרבה יותר גדולים שצריך לפתור, ודרייבס נמצאת בין שני הטווחים הללו, ולמעשה מספקת פתרון לניהול המוביליטי ולניהול האנרג'י. הצפי הוא שב-2025 יהיו סדר גודל של כ-100 מיליון רכבים חשמליים ברחבי העולם, אבל כדי שהיופי הזה יקרה, צריכים לקרות כמה דברים מאוד מאוד משמעותיים. דבר ראשון, צריך להיות כמות גדולה, צריכה להיות כמות גדולה של רכבים. יצרני הרכבים החשמליים, all in, הם כולם בפנים, הם מייצרים רכבים חשמליים, הקימו מפעלים שלמים עבור רכבים החשמליים, פסי ייצור חדשים לחלוטין, הם all in. הטווח חייב לגדול. אם לא נוכל להניע את האוטו ולנסוע איתו לאן שאנחנו רוצים, לא עשינו שום דבר. המחיר חייב להיות ריאלי, כי זה יכול להיות משגע ויכול להיות מדהים, אבל אם זה יקר, לא יכול להקנות אפורדית וזה לא יקרה. וכאן למטה יש שורה שהיא אומנם תחתונה והיא אומנם קטנה, אבל היא מודגשת ולא בכדי. התשתית. אנחנו דרייבס, חלק מעולם התשתית, שמספקת את היכולת לטעון את הרכבים החשמליים ברחבי העולם. כשתהיה תשתית, כלומר, מתנים, וכשתהיה מספיק אנרגיה להזין את המתנים האלה, ניתן יהיה לקיים את כל השוק הזה שנקרא שוק ה-Smart Mobility, E-Mobility ברחבי העולם. את ה-Hype Cycle של גרטנר אתם מכירים, שמעתם על זה? אימוץ טכנולוגיה חדשה. אז לכל טכנולוגיה יש את חבלי הלידה שלה, ויש את הטיפוס, ויש את הצלילה, ואת המשבר כמו כל דבר בחיים, ואז אנחנו קרוסינג דה קאזם ועוברים את האירוע הזה. היום תעשיית ה-Smart Mobility בהחלט מטפסת, זה כבר לא question mark, זה קורה, זה שם. של הרכבים החשמליים היא במלוא העוצמה שלה. אני לא יודע מתי הפעם האחרונה יצא לכם ללחות בשדה התעופה של סחיפול בהולנד, באמסטרדם. חכים למונית. אין מונית שהיא לא חשמלית. שיירות של טסלות שעומדות שם, כשהדלתות נפתחות למעלה, אתה בטוח שאתה חזרה לעתיד, אבל זה לא חזרה לעתיד, זה גם לא חזרה להווה, זה כבר 3-4 שנים קורה. אוקיי? אז זה קורה, וזה בעולם, ואנחנו שם. כשאני אומר אנחנו שם, אז אנחנו באמת שם. כל יצרני הרכבים נמצאים שם. טסלה, מניה שלהם דרך אגב זינקה ב-24 שעות האחרונות בצורה מטורפת. פורד, אאודי, פולקסווגן, כל היצרנים, כולם מייצרים רכבים יותר ויותר ויותר. יש כרגע איזשהו fade-in mediation שמכניס פנימה פלאג-אין הייברידים שמאפשרים לך גם לתדלק וגם לטעון אותו. אנחנו רואים את הרכבים האלה יותר ויותר מגיעים גם לארץ. אם יהיה זמן לדבר על מילים על מה שקורה בארץ, אוקיי? אז כל הרכבים שם, כל חברות האנרגיה שם, חברות הדלק הבינו משהו,
שכדי למכור ללקוח אנרגיה, אני יכול לפגוש אותו במקומות אחרים ולא בתחנת הדלת. אז אנחנו רואים שבריטיש פטרוליום וטוטל ושל ומול, שזה אחד הלקוחות שלנו, שזה חברת הדלק מהגדולות ביותר באירופה, חברה של 35,000 תחנות דלק, בוחרות בשחקנים בתחום האי-מוביליטי, כי הן מבינות שהמרקט הולך לשם. אז שוב קצת לחדד מה אנחנו. אנחנו Operating System for Large Scale EV Charging Network Operators. הלקוחות שלנו הם ספקי טעינת שירותי הרכבים החשמליים ברחבי העולם, מנהלים את המתנים, שפרוסים ברחבי 18 מדינות ברחבי העולם, על פני מספר יבשות, ארצות הברית, רשת הטעינה המהירה של ארצות הברית, כל אירופה, מרכז, מזרח, יפן, מזרח תיכון, דרום אמריקה, צ'ילה ופורד, שמוכרים את המכוניות שלהם, יציבו את המערכת שלנו גם בעולמות התצוגה, גם במוסכים, ונהגים שיבחרו לנהל את המתנים בבית, יוכלו לקחת גם את המערכת שלנו אליהם. תחנות דלק, היום בארץ אנחנו עובדים עם סונול, ועוד כמה גורמים שאי אפשר להזכיר כאן כרגע. רשויות מקומיות, סוכנויות רכב, יצרני רכב, וולבו טראקס עובדים איתנו בעולם, אוקיי? ופליץ, צעים, אם מחר בבוקר, סתם אני נותן שם של חברה איטל, בוחרת להכניס רכבים חשמליים לצי שלה, היא רוצה להיות מסוגלת לנהל את הצי בתבונה, להיות מסוגלת לחייב את הנהג על התדלוק, בדיוק כמו שהיא מתחייבת אותו בפזומט. אז אנחנו אורזים את כל היופי הזה ממספר אספקטים, כמו שאמרתי, אחד מצד הנהג, שתיים מבחינת ניהול מערך טעינה של אלפים של מתנים ברחבי מדינה, זה אירוע. אנחנו מספקים תמונת עולם מדויקת מאוד, איפה נמצאים מתנים? האם הם עובדים? האם הם תקינים? אוקיי? האם אני צריך להוסיף עוד מתנים? כמה כסף אני עושה מהמתנים? איזה מתנים עשו לי בעיות? וכולי וכולי. אני רץ קדימה כי אנחנו מוגבלים בזמן ואני רוצה לנסות לתת לכם כמה שיותר דברים מעניינים. יש כאן כמה דוגמאות ל-Operations View. כלומר, אנחנו מספקים ללקוחות שלנו תמונת עולם מאוד מאוד יפה. זאת למשל ארצות הברית, בסדר? אז אנחנו יודעים לספר מה קורה עם כל תשתיות הטעינה שאנחנו מנהלים על כל אמריקה, שזה מתנים מהירים. מתן מהיר, חשוב לציין, עשוי לצרוך חשמל כמו בניין מגורים שלם. אז תכף נדבר קצת על אתגר ניהול האנרגיה, אבל תמונת עולם מלאה של מה קורה, כמה אנרגיה צרכתי בכל מקום. יכול מאוד להיות שבקולורדו חסרה לי אנרגיה, אז אני אפנה לרשויות ויבקש להגדיל אותה. או אולי יש לי מספיק אנרגיה שתומכת בתשתיות הטעינה ואני יכול להוסיף עוד מתנים. וכולי וכולי. אוקיי? מעבר לכך, סיפרתי שיש הרבה בעיות במתנים, וביקשו ממני קצת לגעת בהיבטים טכניים בסשן הזה. אז כמו שאמרתי, סביבת מתנים היא סביבה לא יציבה, והמתנים, מסיבות כאלה ואחרות, קורסים. בעיות של תקשורת, בעיות של חשמל, בעיות טכניות, כמו המחשבים שלנו, בסדר? המערכת שלנו מדברת עם כל אחד מהמתנים שהיא מנהלת ברחבי העולם, עשרות אלפים, כל הזמן. והמתן שולח הודעת Keep Alive למערכת שלנו, שיודעת לנטר כל מיני דברים על המתן. כשהיא מגלה שיש בעיה במתן, היא מספרת לאופרטור שיש בעיה. עכשיו בואו נדמיין שוב את הסיטואציה. לקחנו את הרכב ונסענו לפרישמן 15 לטעון את הרכב כי ידענו שיש שם מתן. הגענו למתן, אחרי שאגב עשינו רזרוויישן באמצעות המערכת של דרייב, המתן מחכה לנו, מחייך אלינו, אבל הוא תקול. הנזק שנגרם כאן הוא נזק רבתי, לספק שירותי הטעינה. ולמי שמכר לי את האוטו, כי אני לא סומך על הרכב החשמלי, אני לא רוצה לקנות עוד אחד, בוא אפילו למכור. ולי כנהג רכב חשמלי. לא כל שכן אם אני עכשיו צריך להגיע לפגישה בעבודה או אם אני איש מכירות. דיוק הטעינה, יכולת הטעינה והיכולת לסמוך על התשתיות הללו היא קריטית, היא סופר קריטית. אנחנו פותרים את הבעיה הזאת. איך? לא רק שאנחנו מספרים איזה בעיות יש במתנים, זאת רשימת אלרץ. אנחנו ממיינים את הבעיות במתנים לפי הסיביריטי שלהם, אבל זאת החוכמה הקטנה, אנחנו ישראלים, אנחנו חייבים להפתיע. אז אנחנו פותרים באופן אוטומטי באמצעות מנגנוני ה-AI שלנו, 85% מהתקלות התוכנתיות במתנים. רוצה לומר, שאם יש מתן שנמצא 5,000 קילומטר ממתי החברה שמנהלת אותו, המערכת של דרייס שיושבת בהוד השרון ומנהלת את התשתיות בענן במדינה הרלוונטית, תפתור 85% מהבעיות האלה. עכשיו בואו נכפיל את זה בעשרות אלפים. עשרות אלפים של מתנים שפזורים ברחבי הטריטוריה, ברחבי היבשת, שמישהו צריך שתהיה לו שליטה עליהם. אז זה אנחנו. במובן שמעבר לכך אנחנו נותנים שירותים של אפליקציות שהן ברנדבל עבור הנהגים, ומנהלים את האנרגיה, ובזה אני אגע עכשיו, בזמן שנשאר, כי זה די מעניין. דיברנו על ניהול אנרגיה. זה בניין הייטק טיפוסי בהולנד. אוקיי? כמוני כמוכם מגיעים בבוקר, החבר'ה חונים את הרכבים שלהם בחניון ועולים למשרד הממוזג או שלא,
מה שיפה שם, שהתחבורה החשמלית בהולנד היא מאוד מאוד פופולרית. אנחנו מנהלים אגב את הרשתות הגדולות ביותר בהולנד כבר 6 שנים, שזה המון זמן. זה שנות דור בתעשייה של הרכבים החשמליים. ב-2014 התחלנו לנהל את אחת הרשתות הגדולות ביותר בהולנד, אלפים של מתנים. עכשיו, הנהג שמגיע וחונה כאן את הרכב שלו, הוא מתחבר למתן. אתם רואים את המתנים כאן? עכשיו, כשהוא בא בבוקר, המתן צריך לזהות אותו, המתן צריך לתת לו אנרגיה, אבל המתן צריך שתהיה לו מספיק אנרגיה כדי לתת לו. כי כשאנחנו מדברים על 52 מתנים מהירים, החשמל שהם צורכים הוא כמו שכונת מגורים. עכשיו, יש לנו אירוע. איך אנחנו מנהלים את האנרגיה הזאת? איך נחליט... סליחה? צריך מאחור, המגה צ'ארג' של טסלה. המגה צ'ארג'ים האלה לוקחים המון אנרגיה. זו בדיוק הנקודה ואתה צודק. טסלה, תטען בלילה. טוב, יפה מאוד. ותמכור לך את זה בבוקר. בול. כאן יש החולה. במקרה הזה זה של חברה שנקראת אלפן, זו חברה שמייצרת מתנים. סוללת סטורג'. היום העולם מתגבר על הצורך בחשמל ועל האתגר הניהולי בכמה אופנים. קודם כל, פאנלים סולאריים על הגגות, טורבינות רוח שמייצרות חשמל, סוללות סטורג' שעוקרות, עוקרות החשמל, ואז מגיעה דרייבז עם הטכנולוגיה שלה, ועושה אורכסטרציה, תזמור של כל מקורות האנרגיה הללו, ומוודא שכל האנרגיה הרלוונטית אליו, על פי הפריוריטי שלו, למשל, זה המנכ״ל, לא נסתבך איתו, נכון? חייב אנרגיה. כל אלה אנשי מחירות, לצאת ללקוחות. המערכת שלנו תדע גם לוודא...